PC, והיום נלמד איך ליצור באתר שלנו קישור לוואטסאפ ולווייז, שאנשים יוכלו לשלוח לנו הודעת וואטסאפ או יוכלו לנווט אלינו לעסק בעזרת אייקון של ווייז או וואטסאפ. התהליך מאוד פשוט, אנחנו נמצאים לדוגמה בדף שלנו של צור קשר, ואנחנו רוצים להוסיף כאן ניווט לווייז ושליחת הודעת וואטסאפ. מה שאנחנו עושים זה דבר מאוד פשוט, אנחנו לוקחים בעצם אייקון או תמונה ואיתו יוצרים את הקישור. אני אוסיף כאן כרגע אזור, נגרור אייקון, זה יכול להיות גם תמונה, אותו דבר. פשוט באייקון יש לכם את האייקונים המובנים, עושה לכם עבודה הרבה יותר קלה, משל להתחיל לחפש אייקונים שיתאימו לכם לגודל ולהכל, שקופים לאתר. האייקונים הם הרבה יותר פשוטים מאשר הטמעת תמונה, לכן נשתמש בהם. אני מחפש כאן קודם כל וואטסאפ, אני לוקח את האייקון שאני רוצה להשתמש בו, מכניס אותו. אני אוסיף כאן עוד עמודה שבה נשים את האייקון של הווייז. עכשיו לקישור של הוואטסאפ יש שתי דרכים לעשות אותו. אני אוסיף לכם למטה בסרטון את הכישורים שיהיה לכם. דרך אחת היא להשתמש בקישור שאתם רואים כאן למעלה, פשוט להטמיע אותו ולצרף לכאן את הטלפון שלכם, כמובן עם קידומת 972 ובלי ה-0 בהתחלה, וזה בעצם ישלח הודעת וואטסאפ. דרך שנייה היא להשתמש באיזשהו מחולל שמאפשר לכם גם להטמיע הודעה אוטומטית שתשלח אליכם מהלקוח. לדוגמה, אם לקוח שולח הודעת וואטסאפ דרך הקישור הזה, אוטומטית זה ידביק בתוך ההודעה את מה שאתם רוצים שיהיה. לדוגמה, אתם רוצים שיבקשו שיחזרו אליכם בעקבות קמפיין, לגבי בירור מחיר, לגבי מה שאתם רוצים. אתם רושמים כאן את הקידומת של הטלפון, אתם רושמים כאן את מספר הטלפון, ואז זה פשוט יעשה לכם את העבודה. בואו נעשה את זה. כאן אני רושם הודעה שאני רוצה שיחזרו אליי, למשל okay. ואז פשוט ללחוץ על ליצור לי קישור, הוא ייצר לכם את הקישור הזה כולל ההודעה, אתם מעתיקים אותו ומדביקים אותו לתוך האלמנטור איפה שעשיתם את הוואטסאפ. דוגמה כאן, אני מדביק את זה פה. אני יכול לבחור גם אם הוא יפתח בלשונית חדשה או באותו הדף. אני בדרך כלל עושה שיפתח בלשונית חדשה, גם ככה הוא יעשה את זה בוואטסאפ. ופשוט שומרים. שמרנו את זה, אנחנו אחר כך נראה איך זה עובד. עכשיו לווייז. הווייז יש לו גם כן איזשהו קישור שאנחנו משתמשים בו, כמו מפות של גוגל, בעצם מוצאים את הכתובת ואז הוא מייצר לכם קישור לכתובת ההיא. אני אעבור כאן גם לאתר של ווייז, אתם יכולים להקיש כאן איזה כתובת שאתם רוצים. אוקיי, הוא מוצא את הכתובת, אז יש לכם לשתף את המיקום, יש לכם פה כמה אופציות, אתם פשוט יכולים לעשות העתק, קופי, הכתובת ולהדביק אותה פה, אחד בלשונית חדשה, עד כן. מאוד פשוט, מאוד קל. אנחנו נעשה עכשיו הצגת עמוד. ונראה איך זה עובד. יש לנו פה את הווייז, יש לנו פה את הוואטסאפ, לוחצים על הוואטסאפ,
אוטומטית הוא נותן לנו פה את ההודעה, ובטלפון זה יפתח את זה אוטומטית, אנחנו רואים את זה כאן באתר, אבל בטלפון אוטומטית הוא יפתח את הוואטסאפ וייתן לכם את ההודעה הזאת וישלח אותה. ה-Waze, כשאנחנו נלחץ עליו, הוא יפתח לנו את המיקום, ובטלפון כמובן הוא ייתן לנו לנווט את המיקום הזה, וככה זה עובד, מאוד פשוט, מאוד קל לביצוע. שיהיה לכם בהצלחה, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ ותקבלו את כל העדכונים החדשים. תודה ויום טוב.